שלום, שוב דוקטור דרימר, וידאו מספר 8. זאת השאלה השמינית בסדרה, האם הרופא שלכם שואל אתכם את השאלה הזאת. האם אתם מתאמנים? האם אתם משקיעים זמן להעצים את גופכם באופן פיזי? קריטי, זה הכלי רכב שלנו. אם אנחנו לא מאמנים אותו, מותחים אותו, וגורמים לו להתחזק ולהתעצם, אנחנו נכנסים לבעיה. ככל שאנחנו גדלים או מתקרבים עם הגיל לגיל יותר מבוגר ולא משקיעים בו יותר ומתאמנים פחות, יושבים יותר, הגוף הזה הולך ומתפרק בקצב הרבה יותר מהר מהרגיל. תאמנו את הגוף שלכם, תחזקו אותו, תגמישו אותו, וכל אחד יעשה את זה בצורה שאוהב את זה, אם זה שחייה, אם זה ריצה, אם זה הליכה, אם זה חדר משקולות, אם זה התעמלות, אם זה טאי צ'י, וכל שאר הדברים. תעצימו את גופכם. זה חשוב מאוד. תודה.